Don't talk down, don't talk up. Talk to them from your heart. אתה כוכב תקשורת בארצות הברית. אני מופיע מדי פעם, זה חלק מהעבודה. איך אתה פרצת? מפתח רבקה זה לא בגימיקים. אתה צריך להציג את הקייס שלך. אם אתה מאמין בו ואתה אומר את האמת, היא חודרת. Believe you have something of value to say. The time to start saying it is now. להתחרות איתך במניפולציה על קהל, אני לא יכול. אני מרים ידיים. למה אתה חושב שהם רובוטים? אתה חושב שהם לא בני אדם עם רגשות? אני חושב... אתה חושב שהם לא מבטאים מה שהם מרגישים? אתה יודע לנצל אותם היטב ואני לא. כמה מאנשי התקשורת עדיין אינם מוכנים להשלים עם החלטת הבוחר בבחירות האחרונות. בדמוקרטיה, רק אתם, הבוחרים, רשאים להחליט על דרכה של המדינה. בסדר, הבנתי אתכם. אתם רוצים שנפריט את התקשורת. הבנתי. צריך ראש ממשלה שיעמוד מכל העולם, לא פרייר. ראש ממשלה, מה אני אתם זונה צריך? זה קטן, זה נה.